שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ של פאניקוש. קוראים לי אורון ואנחנו נמצאים כאן בתחילתה של סדרה חדשה, במשחק קרוסיידר קינגס 3. אז עבר זמן מה מאז שהעליתי סרטון, הסדרה הקודמת בברצלונה הגיעה לסיומה, בטח כפי ששמתם לב. מאז המשחק הספיק לקבל כמה פאצ'ים ועדכונים חדשים, ככה שהמשחק הזה כרגע הרבה יותר מאוזן, תקנו הרבה באגים והוסיפו כל מיני דברים קטנים. ממש היום בבוקר יצא פאץ' 1.13, אתם יכולים לראות את זה מצד ימין למעלה. פאץ' 1.13 גם שיפר עוד כל מיני דברים, וככה זה משחקים של פרדוקס. קרוסיידר קינגס 3 היה מקבל עדכונים והרחבות 8 שנים אחרי שהוא יצא, וקרוסיידר קינגס 3 לא יהיה שונה, אז אתם יכולים להיות בטוחים שבעוד שנתיים, 3, קרוסיידר קינגס 3 עדיין יקבל עדכונים, והמשחק הזה בטח כבר עד אז יהיה אחרת לגמרי מאיכשהו היום, ובטח יהיה גם הרבה יותר עמוק והרבה יותר טוב, אבל זה לא שעכשיו הוא לא מספיק טוב, המשחק הזה עדיין מדהים, והוא רק הולך ומשתפר. אז אנחנו מתחילים כרגע קמפיין חדש, ב-1.13, שזה מגניב לראות את השינויים החדשים. אם אתם זוכרים בסדרה הקודמת בברצלונה, ששיחקנו, היה לנו אחלה קמפיין סך הכל. אנחנו ביססנו את עצמנו בספרד, אנחנו לא הספקנו לגרש את המוסלמים, אבל היה לנו את דיוק פרי רמון שהיה בן אדם ממש מוכשר, והיה לנו מסע צלב שהוא היה מוצלח, ואפילו היה לנו משחק או שתיים בירושלים, שיחקנו ממש את קינגדום אוף ג'רוזלם ונלחמנו במוסלמים. אבל הקמפיין הוא הגיע לסיומו גם בגלל שאני הרגשתי שמציתי אותו, וגם בגלל שמאז, כפי שאמרתי, יצאו הרחבות, וכאילו לא הרחבות, סליחה, פאצ'ים ועדכונים, ככה שאי אפשר לשחק בשמירה של משחק אם הגרסה היא ישנה יותר, ככה שזה בעצם מחייב אותנו להתחיל קמפיין חדש כדי לקבל את כל השיפורים והתיקונים שהם עשו בפאצ'ים האחרונים. ולכן אנחנו כרגע מתחילים סדרה חדשה, אבל לפני שאנחנו מתחילים את הסדרה, אני רוצה לתת כמה הבהרות, שתי הבהרות בעיקרון. הבהרה ראשונה זה, אני קורא את כל התגובות שלכם ביוטיוב, אני קורא את כל מה שאתם רושמים בערוץ דיסקורד, ואת כל ההודעות הפרטיות שאתם שולחים אליי. להזכירכם, אני לא יוטיובר במשרה מלאה, יש לי תינוק, יש לי משפחה, יש לי מחויבויות בחיים, אז אני ממש מצטער שאני לא יכול לתת לכם תוכן יומיומי או באופן קבוע, אבל אני מבטיח לכם שכשאני כן מעלה סדרה, כמו עכשיו, אני כל פעם מתרגש מאיך זה ילך, איך זה יתפתח, ומה יהיו התגובות שלכם, ואיך הסדרה תצא. אז אני מקווה שתהנו מהסדרה הזאת. ועוד הבהרה, לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו הולכים לשחק את הקמפיין הזה, כמו כל הקמפיינים האחרים שלנו, בצורה של רולפליי. זאת אומרת שאני לא עושה החלטות לפי מה שאורון מחליט, אלא אני עושה החלטות לפי הדמות, לפי הקווי אופי שלה. יש דמויות שהן פנאטיות דתיות, יש דמויות שהן אוהבות כסף, יש דמויות שהן קמצניות, יש דמויות שהן אוהבות סקס, יש דמויות שהן אוהבות כאב, יש סדיסטיות, יש אין סוף סוגים של דמויות כאן, ובעצם זה למה המשחק הזה כל כך מעניין, כי אנחנו נעשה בעצם רולפליי, ובעצם כל קמפיין יתנהג בצורה אחרת. ולכן ההחלטה והמחשבה, קו מחשבה, תמיד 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 יהיה בהתאם לדמות שאנחנו משחקים איתה. עכשיו, מי זאת הדמות שאנחנו משחקים איתה? אנחנו משחקים את קאונט הייסטן, שעומד כאן באמצע, משמאלו אשתו ומימינו היורש והבן היחיד שלו. מי זה קאונט הייסטן? קאונט הייסטן הוא ויקינג. כן, כן, הוא ויקינג, ואנחנו הולכים לשחק קמפיין של ויקינגים, ובואו נראה בעצם... בואו נראה איך זה יהיה בעצם. אוקיי. אז קודם כל, הפתעה ראשונה, כשאני אומר ויקינגים, אתם בטח מצפים לויקינגים שיושבים בסקנדינביה. אבל אנחנו לא נשחק את הויקינגים שיושבים בסקנדינביה, אנחנו יושבים את הויקינגים שיצאו מסקנדינביה ויצאו למסעות של הרפתקה. אז זה יהיה קמפיין קצת יותר מיוחד. אתם יכולים לראות מצד ימין למטה שהשנה היא 867 לספירה. אנחנו בדרך כלל משחקים קמפיינים כשהשנה היא 1066 לספירה, אבל בשנת 867 לספירה, העולם נראה קצת אחרת, העולם הוא פחות פאודלי, עדיין יש הרבה מאוד שבטים, אירופה היא הרבה פחות נוצרית, הרבה מאוד יש הרבה מאוד פגאנים, כולל אני גם פגאני, אני פגאני ויקינגי, נורס, ואנחנו יכולים לראות כאן ממש בקתולים, סליחה, בפייט פילטר, שהקתולים שולטים כרגע רק באזור אנגליה, באזור אירופה, המוסלמים כמובן שולטים על כל האימפריה הערבית שלהם, מספרד ועד אזור פרס.
אבל יש גם הרבה פגאנים, כפי שאתם רואים. כל פולין כרגע, עדיין, פולין עדיין לא קיימת. כפי שאתם רואים, יש כאן ממש תערובת כאן של כל מיני שבטים סלאבים, פולנים עם דת סלאבית פגאנית. הרבה מאוד ויקינגים, בטח שהם לא נוצרים. ומי שראה את הסדרה, הוויקינגים, סדרה אחלה, סדרה דרך אגב, מאוד ממליץ. אולי העונות האחרונות קצת פחות טובות, אבל עם רגנר לות'ברוק, אז הם לגמרי פה. יש לנו כאן את הבנים של רגנר, שמי שמכיר את הסדרה, יש לו את הבן הכי מוכר שלו. אייבר, אייבר דה בונלס. הוויקינגים שיצאו מאזור סקנדינביה, עם שהוא בעצם שבט פגני. עם שהיה קשה לגדל יבול וירקות וחקלאות באדמות האלה. היה בעיקר מתבסס על בזיזה. ובעיקרון הוויקינגים היו יוצאים לאזור מזרח ומערב. והם בעצם היו יוצאים לאזור... לאזור רוסיה, הם היו יוצאים לאזור רוסיה, יוצאים מאזור סקנדינביה, נכנסים לכל הנחלים האלה שאתם יכולים לראות כאן, נחלים כאלה קטנים, נחל פה ונחל פה. הוויקינגים היו יוצאים מאזור סקנדינביה, שתים לאורך הנחלים האלה, ובעיקרון הרוסים של היום הם צאצאים של ויקינגים. אבל לא רק הרוסים, גם האנגלים הם אנגלוסקסים. למה אנגלוסקסונס? כי סקסונים הם עמים גרמנים, ויקינגים שגם התיישבו בגרמניה. והוויקינגים מאוד מאוד אהבו, סליחה, גם הם התיישבו באנגליה, וגם הם באו מגרמניה. והסקסונים והוויקינגים מאוד מאוד אהבו לבזוז את אנגליה. וכפי שאתם רואים, אייבר דה בונלס, שהוא הבן של רגנר, ויקינג מאוד מאוד רציני, הוא כרגע שולט על כל אזור צפון אנגליה וקצת אזור אירלנד. הוא הבן של רגנר, והנה רגנר, הוא כבר מת, 867 לספירה זה כבר אחרי מותו של רגנר, אבל כל הבנים שלו, היורשים שלו, כבר ככה מפוזרים בעולם. הוויקינגים גם מאוד היו אוהבים לבזוז את צרפת. רגנר עצמו הוא עשה בזיזה על פריז, שזה היה מאוד ככה הוא הפך לאגדה. ככה כולם שמעו על מי זה רגנר, כי פריז הייתה עיר מאוד ענקית בימי הביניים בצרפת, שהיא לא הייתה צרפת, אז בתקופה הזאת הייתה ווסט פרנקיה, פרנקיה המערבית, שבעיקרון זה הבן של שרלמיין, אמפרור קארל דה גרייט, ואולי אנחנו יכולים להגיע לשרלמיין איפשהו, אנחנו נגיע לדיינסטי הזה, זה דיינסטי מאוד מאוד רציני, אלה בעצם כל המייסדים של פרנקיה ושל צרפת, זה למה קוראים להם באנגלית פרנס, פרנס בא מזה אבולוציה של פרנקים, של פרנקיה, ובעצם גם הם היו סובלים מהרבה מאוד בזיזות. מי שמכיר את אזור נורמנדי, בצרפת, שזה האזור הזה כאן, בצפון מערב לצרפת, למה קוראים לו נורמנדי? כי הנורמנים, שהנורמנים הם ויקינגים, התיישבו באזור נורמנדי ובזזו את צרפת. אז לא רק שהוויקינגים התיישבו באזור רוסיה, הוויקינגים התיישבו באזור אנגליה, הוויקינגים גם התיישבו באזור צרפת, ולא רק, הוויקינגים התיישבו גם באזור סיציליה ובדרום איטליה, הוויקינגים גם היו... מרסנרי, שכירי חרב מאוד מאוד רציניים של האימפריה הביזנטית, והוויקינגים גם ישבו קצת באזור ספרד. אז הוויקינגים זה עם שכמה שאנחנו נוטים לחשוב עליו שזה עם כזה לא מפותח, ושהוא באמת בהחלט היה לא מפותח, אבל האנשים שם היו הרפתקנים גדולים מאוד, והבחור שאנחנו משחקים איתו היום זה קאונט הייסטן, שהוא יושב כרגע באזור מערב צרפת, הוא לא בא משם, הוא לא מקומי, הוא בעיקרון בא מאזור סקנדינביה, מאזור בטח דנמרק, שוודיה או נורווגיה, שט כל הדרך, הגיע עד מערב צרפת, ובעצם נלחם בווסט פרנקיה, ולקח לעצמו איזו אדמה קטנה, שמונטיאגו, בעצם כבשנו את מונטיאגו, וזה בעצם המקום היחידי שאנחנו שולטים עליו. אנחנו לא הוויקינגים היחידים בצרפת, יש כאן גם את ליון, שגם הוא, אתם יכולים לראות שהוא נורס, וגם הוא בדת ויקינגית, דת פגנית ויקינגית, ושנינו בעצם, אני והוא, התיישבנו כאן על אזור צרפת, שזה מאוד מאוד מסוכן לנו. למה זה מסוכן לנו? כי בעצם ווסט פרנקיה הזאת אחת המעצמות הכי גדולות שקיימות כרגע בעולם. יש להם 4,600 חיילים, לנו יש 3,200, ש-3,200 זה המון ביחס לשטח הכל כך קטן הזה שאנחנו שולטים עליו. אז אם אנחנו נעשה בריתות ונהיה חכמים, אנחנו נוכל להגן על עצמנו מווסט פרנקיה, אבל זה הכל תלוי, כי בסופו של דבר הוויקינגים, אני כרגע לא בבית, אני לא בבית, אז ברגע שלוקחים מונטיאגו, הקמפיין נגמר. אז זה הולך להיות קמפיין מאוד מאוד מסוכן.
אז מי זה קאונט הייסטן שבא ככה ופלש לצרפת? אנחנו הרגע פלשנו לצרפת. קאונט הייסטן שלנו, זה האופי שלו, הוא לאסטפול. לאסטפול זה אומר שהוא מאוד, איך נקרא לזה, יש לו יצרים. הוא בחור מאוד יצרי, במובן ה... בוא נגיד, במובן הפיזי והסקסי של המילה. הוא אוהב נשים, הוא אוהב סקס, ויש לו יצרים, הוא רודף סמלות מה שנקרא, והוא לאסטפול. מה שנותן לי יותר אינטריג ונותן לי יותר פרטיליטי, יהיה לי יותר קל להביא ילדים. בנוסף לזה אנחנו אמבישיס, שאנחנו, הוא מאוד, הוא שאפתן, יש לו שאיפות, שזה מאוד מעולה. ככה אנחנו נוכל לעשות דברים מאוד מעניינים, עם דמות שיש לה ככה שאיפות גדולות, אולי נעשה איזושהי ממלכה לנו, אולי נצא לאיזה מסע בזיזה מאוד רחוק, אולי באזור ספרד, איטליה, מי יודע. איזה הרפתקות מחכות לנו, אנחנו נראה איך דברים יתפתחו בהתאם לזמן. והוא גרידי, הוא מאוד אוהב כסף, הוא חמדן. הוא חמדן, אז אלה שלושת התכונות שלו שהוא ככה בא איתן. ומעבר לזה יש את הדברים שהם נרכשים, אז אלה תכונות כביכול שהוא נולד איתן. והדברים שהם נרכשים הוא brilliant strategist. הוא גנרל, הוא אסטרטג מצוין, גאון מה שנקרא. הוא אורגנייזר, הוא ממש טוב בלארגן את הצבא שלו, וזה אומר שהמובמנט ספיד שלו הוא פלוס 25, שזה מצוין לנו בתור ויקינגים, ורטריטד לוס מינוס 20, אחלה. בנוסף לזה אנחנו קוויק, אנחנו די חכמים, אנחנו ככה קלבר כאלה, אנשים שהם בסך הכל בן אדם חכם, הוא מהיר מחשבה. הוא ויקינג, וכמובן שהוא ויקינג, הרי הוא לקח את מונטיאגו, הרי אנחנו לא שייכים לפה, אנחנו בעצם נכנסים כאן לקמפיין אחרי שכבר קרה משהו. אחרי שכבר כבשו פה את מונטיאגו, והוא בתור ויקינג התיישב פה, אז הוא ויקינג, מה שנותן לנו... עכשיו, לא כל ויקינג, בעצם לא כל בן אדם שהוא נורס, בן אדם מהצפון הוא ויקינג. יש אנשים שהם נורסמנים שהם לא ויקינגים, זאת אומרת, יש כאן את היער לזה, את הרוזן הזה. הוא לא ויקינג, למרות שהוא סקיל טקטישן. אנחנו מקבלים את הטרייט ויקינג, רק אם אנחנו באמת עושים, יוצאים למסעות של ויקינגים, למסעות בסיזה. אז כמובן שקאונט הייסטן, שכבר בן 52, הוא לא צעיר, כמובן שהוא יצא כבר למסע בזיזה, והוא בעצם, יש לו את הטריט הזה של הוויקינג, שנותן לו מר של פלוס 2, פאורס פלוס 3, הוא בן אדם שיודע ללחם קרבות, בוא נגיד, והוא אוברסיר, שהוא גם נותן לו מר של פלוס 2, וסטיורצ'י פלוס 2, בעצם הוא בן אדם שרואה קדימה. הוא יודע לפתור בעיות, והוא מאוד מאוד יעיל, שזה מאוד מאוד מתאים גם לאופי גרמני ככה באופן כללי. אז זה קאונט הייסטן שלנו. יש לנו אישה, אנחנו נשואים, אנחנו נשואים לקאונטס, איך קוראים לה? ויגדיס. ויגדיס שלנו. ויגדיס שלנו היא גרגריאס, הכנסת אורחים, היא מערכת טובה, היא נהנית בחברתם של אנשים אחרים. היא ג'אסט, היא צודקת. והיא ברייב, שברייב כפי שאתם רואים כאן כרגע בירוק זוהר כאן, זה אומר שזה נחשב מעלה בדת הפגנית שלנו, הוויקינגים, אנחנו מאוד מעריכים אנשים שממיצים. לא לשכוח שהגן עדן של הוויקינגים זה ולהלה, שוולהלה אנחנו, העם שלנו, הוויקינגי זה עם שהוא מאוד לוחם, אנחנו מאמינים בלמות בקרב, אין כבוד גדול יותר לוויקינג מאשר למות בקרב. ולכן, בניגוד לנגיד ששיחקנו את פרי רמון בברצלונה, שברצלונה כרגע לגמרי נשלטת על ידי המוסלמים, אומייד, כשהגענו לגיל יותר מתקדם, בגלל שזה רול פליי, אז התחלתי כזה קצת לרדת בעניין מלחמה, כי בן אדם שהוא מבוגר, הוא הרי לא עכשיו ינהיג צבאות ויצא לקרב, אבל כשאנחנו ויקינגים זה סיפור אחר לגמרי. קאונט הייסטן שלנו ינהיג צבאות ויצא לקרב עד היום האחרון שלו. כפי שאמרנו, brilliant strategist, הוא ויקינג, הוא אוברסיר, הוא קוויק, הוא אמבישיס, זה בן אדם שימות בקרב, זה בן אדם שימות בחרב, הוא לא ימות בזקנה כשהוא יושב בעתירה שלו ככה בשקט. האישה שלנו היא גם טובה ככה בתכסיסים ומזימות, שזה יופי לנו, והיא טובת מראה, היא נראית טוב, אחלה. יש לנו בן, הבן שלנו קוראים לו רגנר, רגנר הייסטנסן, שזה הבן שלנו, של הייסטן, אוקיי, אז רגנר הבן של הייסטנסן, הוא בוסי, שהוא כזה שתלטן, האופי שלו הוא רק בן 7, והוא קוויק כמוני, הוא קיבל את זה כמוני, הוא גם מהיר מחשבה כמוני, מה שהופך אותו לחכם. מעולה. אז בוא ניתן לו חינוך כבר מעכשיו לבן שלי. בוא ניתן לו חינוך ורול פליי, אז כמובן שאני זה שיחנך אותך. בבקשה. והחינוך שניתן לך זה חינוך צבאי, הוא כבר מקבל חינוך צבאי, כמובן, אני רוצה שהבן שלי יהיה טוב בחרב, אנחנו הרי ויקינגים.
אז זה לגבי הבן שלי. לגבי לייפסטייל, כמובן שלייפסטייל שלי יהיה לייפסטייל של ויקינג, אז אנחנו אוברסיר, שכפי שאמרנו זה נתן לנו מרשל וסטוירצ'יפ. לא נראה לי שאני הולך לכיוון גלנט, גלנט זה יותר בן אדם שככה מתעסק במלחמה וכאלה, ואני כן הולך לכיוון סטרטג'יסט. פה אני אפתח את עצמי ואני רואה שכבר זה התפתח, אז זה מצוין, ונלך על סטרטג'י פוקוס. מצוין, אוקיי. תראו איזה גנרל אני, 27 חברים. אני לא חושב שאני ראיתי אי פעם במשחק הזה מישהו שהגנרל, שמבחינת מרשל סקילס הוא 27. אני גנרל מעולה, מעולה, מעולה. הלוי סייז שלי הוא פלוס 38, זה נותן לי הרבה בוסטים. אז אחלה, אני אניג את הצבא, אני הגנרל בעצם, אני מקווה מאוד שאני לא אמות מוקדם, אז אני צריך להיות מאוד חכם בקרבות שלי. אוקיי, אז זה קאונט הייסטן שלנו, בואו נסתכל על הממלכה. לפני כן בוא נראה על הריסורס, יש לנו קצת כסף, יש לנו 521 שזה כסף סבבה, יש לנו ממש כמות מטורפת של פרסטיג', אני... הרמה של הפרסטיג' שלי כרגע, אני exiled among men, אני ממש כאילו מצטיין באנשים ואני ממש ממש קרוב להיות the living legend, בקרוב אני אהיה אגדה חיה, אני חושב שאגדה חיה זה הרמה האחרונה, כן אני ממש רמה אחת לפני האחרונה של להיות בן אדם עם פרסטיג' עם תהילה מאוד ענקית. אז יש לי תהילה ענקית שזה מצוין לי. מבחינת פייטי 100, שזה לא הרבה, אבל אני לא בן אדם כל כך דתי. אני כן ויקינג, אני כן נורס, אבל אני לא בן אדם כל כך דתי, אני יותר מתעסק בגלורי, מה שנקרא, בתהילה. והדיינסטי שלנו היא... הדיינסטי זה בעצם הבית שלנו. חסרי משמעות. כאילו, זאת אומרת, לי יש שם מאוד גדול, אבל הבית שלי, הייסטינינג, לזה אין כבוד עדיין. וזה מאוד הגיוני, כי בבית הזה כרגע יש רק אותי ואת הבן שלי. אנחנו נצטרך להתרחב בתור משפחה, ואז אנחנו נהיה משפחה עם קצת יותר כבוד, קצת יותר תהילה. אבל כרגע זה רק אני שמביא את התהילה, והתהילה הזאת כרגע תקיפה רק לעצמי. אבל נראה איך זה יתפתח. בסדר. אני כן יכול לעלות Crown Authority, זה יעלה לי Title can be revoked, Vassal can be retracted. לא כרגע עוזר לי בשום צורה, כי כרגע בעצם אין לי Vassals בכלל. אני כרגע שולט על מונטיאגו, ואין אנשים אחרים כאן... אין בעצם, אני לא שולט כאן על איזה עיר או זה, אני שולט על טירה אחת וזהו, זה מה שיש לי. בוא נראה את הקונסיל שלי. אוקיי, בוא נראה מיליטרי קודם, זה לפי הסדר. אז מבחינת מיליטרי, אני יכול להביא 3,059 לוויז, וזה בגלל שאני יכול, שיש לי גם ספיישל סולג'רס, ספיישל סולג'רס פלוס 1,500 ספיישל סולג'רס ועוד 1,500 ספיישל סולג'רס של ארמורד פוטמן. וואו, יש לי ספיישל סולג'רס, חברים. מעולה. מעולה, ספיישל סולג'רס זה בעצם יחידות מיוחדות שאם הם בעצם הם מתים, כאילו אם נגיד מתוך ה-1500 האלה הם ימותו, אני לא אקבל ריפלניש, אבל אני מקבל אותם מאבנטים, אירועים היסטוריים, או פשוט קיבלתי אותם, אז כנראה קיבלתי אותם על ההתחלה ספיישל סולג'רס, שזה נותן לי אחלה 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 של מקום של התחלה, זה קצת מבטיח אותי מווסט פרנקיה, שהם מאוד מאוד מאיימים הפרנקים האלה, הם קתולים פרנץ' כמובן, והם מאוד מאיימים עליי. והאמת שלפני שאני רגע אחזור כרגע למיליטרי, אני רגע רוצה להסתכל כרגע על ריליישנשיפ שלי, כי כמובן זה רולפליי. אז יש את הבן שלי שאותו אני בעצם מחנך, יש לי חבר אחד, יארל ביורן איירונסייט, שזה הבן של רגנר. כן, ביורן איירונסייט יושב כאן באזור שוודיה, והוא חבר שלי, אז בואו נעשה עליו פין. יפה, ונזכור אותו פה שהוא חבר שלי, הרי חבר בעולם הזה זה דבר נדיר. ויש לי שתי רייבלס, יש לי שני יריבים ששונאים אותי מאוד. ואחד היריבים שלי זה קינג צ'ארלס. קינג צ'ארלס, המלך של ווסט פרנקיה, שונא אותי בדם. עכשיו זה מאוד הגיוני שהוא שונא אותי בדם, כי הרי אני לקחתי לו את האדמות, הרי מונטיאגו זה לא באמת שלי. עוד פעם, מונטיאגו זה שייך לווסט פרנקיה. אני לקחתי את זה מהם, כבשתי את זה מהם. ואני בטוח שהוא שונא אותי על זה, והוא ירצה לקחת את זה חזרה. אז הוא שונא אותי, שזה לא כזה עוזר לי בעולם הזה, כי הם מאוד חזקים. ויש גם את קאונט אודס, שגם שונא אותי. הוא ילד, הוא בן 10, לא יודע למה הוא שונא אותי, בוא נראה למה הוא שונא אותי. פשוט שונא אותי. אולי עשיתי לו משהו לפני כן, עוד פעם, אנחנו רק התחלנו את הקמפיין, אז אני לא יכול לדעת מה קרה לפני כן, אולי הרגתי לו את אחד ההורים, מי יודע. בוא נראה מי הרג את... כן, צדקתי. אבא שלו, בן 36, זה, בגלל זה תהיתי למה ילד כל כך צעיר שולט שם, אבא שלו, בן 36, was slain in battle,
נשחט בקרב by you. אני הרגתי את אבא שלו. וזה למה הבן שלו הוא היריב שלי והוא שונא אותי. אוקיי, בוא נחזור לפאנל של המיליטרי, כי אני מאוד מאוד, מאוד הולך לצאת עם מלחמות ממש בקרוב. הרבה אנשים שמים אותי, אני יושב באדמות שלא שלי. אז יש לי את הספיישל סולג'רס שזה אחלה. קומפניאנס, שזה האבירים שלי. יש את הבחור הזה שהוא 12, שזה לא משהו... אוי, אין לי קומפניאנס טובים בכלל. אין לי קומפניאנס בכלל טובים בכלל. בואו נקרא לקומפניאנס. זה עלה לי פרסטיג' 150, אבל אני כן צריך לקרוא לקומפניאנס, אני כן צריך לשפר, אני צריך להביא אנשים שיודעים להילחם. אז אנחנו נעשה את זה. חוץ מזה, אני חושב להביא גם יחידות יותר מתקדמות. אז יש לי הרבה armored footmen, שזה basically heavy infantry. זה יחידות חיל רגלים כבדות. ואני חושב זה light footmenים, אני לא רוצה light footmenים, אני חושב שאני אביא light horsemenים, אני כן רוצה להביא קצת פרשים. בואו נראה רגע מה הטרין, מה השטח שכזה סביבי בצרפת. הרבה hills, יש לי כאן, כן, יש כאן הרבה hills. אז plains, מה שאדום זה hills, מה שאדום בהיר יותר זה farmland, forest, אבל בעיקר זה plains, והרבה, ו-forest, ו-hills. זה באופן כללי. plains, forest, ו-hills. אז בואו נביא יחידה שהיא בעיקר טובה ב-plains. איך light horsemenים טובים ב-plains? כן, יש לי בונוס ב-plains. drylands, יש לי פחות... אני לא כל כך, הם לא כל כך טובים ב-hills, הפרשים, לא טובים ב-mountains בכלל, אבל הם כן טובים ב-plains. אני כן אביא light horsemenים, אני כן צריך פרשים בצבא שלי, אפילו נגדיל את זה עוד אחד, ונביא עוד יחידות שהם טובים קצת ב-hills. מי טובים ב-hills? יש יחידה שטובה, armored footmenים, לא, pikemenים בטח טובים ב-hills, כן, כי הם שומרים על איזה משהו. גם בורמנים טובים בהילס. טוב, אני אביא קשתים, גם קשתים זה משהו שמאוד צריך. יאללה, הבאתי גם קשתים, סבבה. ופה אני אפסיק כי אני כרגע במינוס אחד כל תור. יש עדיין כסף, אבל מינוס אחד. וזה מבחינת הצבא. זה מבחינת הצבא. בקרוב יבואו לי כאן אבירים, שזה מאוד יעזור לי. סבבה. קונסיל. אז המועצה שלי ממש לא אוהבים אותי, הגודי שלי, שזה איש דת שלי, ממש לא אוהב אותי. יש אופציה להחליף אותך באיזה מישהו שקצת יותר מסמפת אותי? לא. אז בואו, קצת נשכנע אותו. נעשה לו סווי. זה ישפר את היחסים שלי איתו. כי כן חשוב שהמועצה שלי תאהב אותי. אוף, הספיי מאסטר שלי, הבן אדם שעסוק ל... שמתעסק במזימות שונא אותי. וזה ממש בעייתי שהוא שונא אותי, כי ספיי מאסטר זה תפקיד שמאוד חשוב שאנשים יאהבו אותי בו. אני יכול להביא את הסטיוארד שלי ואני יכול להביא את הקאנצלר שלי או אני יכול להביא את המרשל שלי או אני יכול להביא אותה שהיא שנאת אותי. בטח שהוא לא אוהב אותי, תראו, הוא קתולי נוצרי. איך אני יכול לסמוך עליו? איך אני יכול לסמוך עליך שאתה קתולי נוצרי? הרי הנוצרים שונאים אותי, אני בכלל פגני. יש מצב שאני צריך לבקש מהם לפחות מהספיי מאסטר שלי, דימן קונברז'ן, הוא לא יסכים. איך המרשל שלי גם נוצרי? מה, כל המועצה... הקאנצלר שלי לא נוצרי, הסטיוארד שלי גם נוצרי, המרשל שלי נוצרי, ספיי מאסטר נוצרי, הגודי לא יכול להיות נוצרי כי זה איש דת. אוף, הרבה נוצרים, ובגלל זה הם כל כך שונאים אותי. אני יכול לבקש מאנשים... להתפגן? להיות פגנים? טוב, כרגע לא. טוב, זה הקאנצל שלי מאוד מאוד בעייתי. אני אראה מה אני עושה לגבי זה. אני מאוד מפחד על... מהבחור הזה. אני אבקש מהאישה שלי. קורט אינטריג. לא. האישה שלי שתעשי לי... שפשוט תעשי לי אסיסט רולר, אני חושב. כן. אני יכול גם לבקש ממנו שתעזור לי מבחינה צבאית. שזה גם סבבה. אבל כרגע אולי אני אבקש ממנו שתגן עליי. תגני עליי לבינתיים. אתה נתנה לי אינטריג 15 שזה גוד. אז אני כן יכול אולי קצת להגן על עצמי. אני יכול לבקש ממנה
לעשות את זה, ואז תעלה אותי ל-29 מרשל, אני אהיה כאילו הגנרל הכי טוב אי פעם בעולם הזה. אבל לא משנה, בכל מקרה כרגע אני רוצה שאת תעזרי לי מבחינת אינטריג, ואולי תגני עליי קצת. ואתם יודעים מה? אולי אני יכול להביא אישה? כי אני כן לסטפול, אני כן בן אדם שאוהב נשים. יש את אליזבת. יש את אליזבת, בת 23. היא זיליאס, היא פנאטית דתית. אוי, למה שאני אתחתן עם... למה שאני אקח קונקיובה היא פנאטית דתית? היא הומבל, דסיטפול, לא, היא אישה מאוד מסוכנת. אישה מאוד מאוד מסוכנת וגם שונאת אותי, אז כרגע לא. טוב, אז אני אעשה קצת רומנטיקה. בוא נעשה קצת רומנטיקה עם האישה שלי. אתם תהיו רומנס קים, גיינינג פרסטיג', אימפרובינג יור אופיניאן, אימפסיבלי ביקאמינג סולמייטס. אני יכול להפוך את האישה שלי לידידת נפש שלי. זה מה שאנחנו נעשה. אבל אם אני אעשה זה בעצם יבטל לי את הסווי איש דת שלי. אוקיי, בוא נתמקד כרגע באיש דת שלי. זה יותר דחוף. למרות שלהזכיר לכם שאני כן... לא, אנחנו רולפליי. אני לא בן אדם שהוא פנה דתי, אז האיש דת שלי פחות חשוב לי. אני כן אדם שמתעסק בלאסטפולנס. אז אני אעשה רומנטיקה עם, עם האשתי. הופה! וכבר יש לי איבנט ברגע שלחצתי לזה. הזמן הגיע כדי לבטא את הרגשות שלי לאשתי. I want her to remember this day. אני רוצה שתזכור את היום הזה לשאר חייה. אני יכול לשיר בשבילה. Sing a love ballad. Secretly plant a letter. אני יכול לשים לה מכתב. אני בכלל יודע קרוא וכתוב. לא. אני ויקינג, אני לא כותב מכתבים. Impressor by winning a sparring match. אוו, זה כן. זה בעצם להרשים אותה באמצעות... באמצעות איזשהו תחרות קטנה. לא יודע מה זה ספארינג מאץ', אבל משהו תחרותי. אוקיי, בוא נקרא. אוקיי, אז אני מגייס את אחד החיילים הכי ותיקים שלי כדי להתאמן איתו ולהתכונן לתחרות הזאת. וברגע שהוא אומר לי שאני מוכן, אנחנו יוצאים לרחבה הראשית. כשאנחנו מתחילים בעצם את התחרות, את הדו-קרב הזה, מתחיל להתאסף סביבנו המון, והם מתחילים כזה, לעודד. Soon draw none other than the brave countess וגיד. אוקיי, כן. הלוחם שנלחם נגדו נלחם בצורה מטורפת, אבל אני מצליח בעצם לנתק אותו מהנשק, ואני בעצם נותן לו את המכה המנצחת. ברגע שאני בעצם נותן את המכה המנצחת, אני קורע ברך בפני אשתי, ואני אומר לה, אשתי היקרה, אני מקדיש את הניצחון הזה לך, נותן לך כבוד ואת החשק שלי. והעברת שלי, my rose is speechless but clearly flattered, בקיצור אין לה מילים והיא לגמרי מוחמת, why else would she be smiling, בקיצור היא מחייכת, ואחלה, אוקיי, יש אחלה תוצאה מזה. בוא נמשיך. בוא נמשיך. יש לנו פה קורט. בגלל שאני אצא כאן הרבה קרבות, אני כן רוצה לחפש רופא. אז בוא נחפש רופא. יש כאן את הבן אדם הזה, את האורח הזה, אתה עוזר לי במשהו? לא, אתה לא כזה מוכשר, אין לי מה לעשות איתך. אינטריגס, אז אני מנסה לעשות רומנטיקה עם האישה שלי, ויש לי הוק על הבן שלי. אוקיי. Factions and factions ו-decisions, אני יכול להמיר את הדת שלי ל... סליחה, להמיר את התרבות שלי לצרפתי, מה שבטוח לא יקרה. אני יכול לעשות עלייה לרגל, איזה מסע לעלייה לרגל, איזשהו אתר קדוש לפגנים הנורדים, ואני כמובן לא אעשה את זה כי אני לא, כרגע אין לי שום קשר לדת וזה לא מעניין אותי. אני יכול לעשות פיסט, אני יכול לעשות משתה ולהזמין איזה לארוחה גדולה הרבה אנשים, גם לא מעניין אותי, ואני יכול לצאת לצייד. האמת שזה גם קצת מעניין אותי, אבל כרגע אני לא אעשה את זה. אוקיי, אוקיי, בוא נראה מה עוד, אני יכול לעשות take concubine, בשלב מסוים אני כן אקח concubine, few companions, אני דואג לזה להביא עוד קצת אבירים, not endorsed by your goddy, סבבה, ואני יכול declare war נגד אנשים מסוימים, אבל כרגע אני לא עושה declare war. אוקיי, אז זה count histon שלנו, והאמת שכאן אנחנו גם מסיימים את הפרק, אני חושב שזה היה פרק, בתור פרק ראשון זה פרק כזה שאנחנו מתרכזים במי זה, על מי אנחנו שולטים, מי זאת המשפחה שלנו, ארגונים ראשונים של הצבא שלנו, של הקונסיל, של המועצה שלנו, ושמה שקורה סביבנו. ובפרק הבא,
אני רוצה לצאת למסע בזיזה סביבי. ואני אגיד לכם מה, ובואו נקבע כבר מעכשיו איזשהו ככה שאיפה, בגלל שאנחנו אמבישיס. אני רוצה, אחרי שאני התיישבתי כאן במונטיאגו, השאיפה שלי זה לצאת החוצה ולהמשיך לבזוז ולהכיר אולי תרבויות אחרות. אולי להיכנס לים התיכון ולהכיר אולי קצת, לבוא קצת יותר במגע עם המוסלמים. מי יודע, אולי אני יכול לעשות דברים מאוד מעניינים. אני אגיד, אני יכול כרגע לפתוח מלחמה מול המוסלמים. אני יכול לקחת נגיד את סיציליה, שזה יכול להיות ממש מעניין, להיות ויקינגים שכובשים את סיציליה, שזה משהו שכן קרה מבחינה היסטורית, ולהיות כזה באינטראקציה כזה עם, עם הנוצרים, עם המוסלמים, ואני בכלל ויקינגי, אולי אני אתאסלם, ואני אהיה כזה מוסלמי, בלונדיני, ויקינגי כזה, ומי יודע, מי יודע. אבל בכל מקרה, המטרה הראשונה שלי והשאיפה הראשונה שלי זה קודם כל להתמקד כאן באזור. אני כן רוצה לעשות כאן בזיזה לכל מה שמסביב, אולי גם לקחת כמה שבועים תמורת כסף. אנחנו נראה איך זה יתפתח. חברים, מקווה שנהנתם מהפרק, זה היה פרק בעיקר של הסברים, בפרק הבא נעשה יותר מעשים. תעשו לייק לסרטון אם אהבתם, סאבסקרייב לערוץ, אל תשכחו שיש לנו ערוץ דיסקורד, יש לנו שם קהילה קטנה. תצטרפו, הלינק אל הדיסקורד שלנו נמצא בתיאור הסרטון למטה, וזהו, ניפגש בפרקים הבאים. יאללה ביי!